בישראל חיים בערך שני אנשים שיודעים בוודאות איזה ביטוחים יש להם. כל השאר יודעים בערך. בערך איזה ביטוח בריאות, חיים, תאונות אישיות או מחלות קשות יש להם. אבל בערך זה לא מספיק. בפגישה המתואמת לכם עם הנציג הביטוחי שלכם בהראל, תוכלו להיפטר מהבערך ולדעת בדיוק איזה כיסויים יש לכם. כמה אתם משלמים על כל ביטוח, והאם יש לכם ביטוחים חופפים? ככה תוכלו לנהל בחוכמה וביעילות כלכלית את תיק הביטוח שלכם. להתראות בפגישה, הראל. אולי יש לכם ביטוח, אבל אין לכם הראל.